אדם עכשיו נוסע בכביש, כולם שומרים על החוק בכביש, כולם שומרים, גדים. על הכביש, כולם. ירוק, נוסעים. אדום, עוצרים. עצור, עוצרים. מהירות, מהירות. אף אחד לא עושה תאונות בכביש. יהיו תאונות? לא יהיו תאונות? מה רוב הסיכויים שלא יהיו תאונות? שיהיו יותר שוטרים, נכון? יותר מצלמות, יותר שוטרים, נכון? אמת? תחשוב, כל רכב לידו יש שוטר. איך הוא עיזה? שתי ידיים על ההגה. הסתכל על השוטר, אני חגור, אני חגור. הטלפון שלו? מת. אין טלפון. איך הוא? עכשיו פתאום הוא רואה שהוא על נתיב שמאלי, עקיפה. פתאום הוא כזה מעוטט, לא עוטט מגיל 16. פתאום מעוטט. טוק, טוק, טוק. עובר שמאלה, מראות. כמו יוליה בת ה-60, על הטויוטה. על ה... על ה... הוא נוסע על 90 פלט. המחוג לא זז מ-90. ימינה מעוטט. יש לי אותו שוטר. יהיו תאונות או יהיה פחות תאונות? מה, ידעת אתה אומר? פחות תאונות. למה? כי אנשים פחדים, מסתם אומר, יש שוטרים בידה. יפה! אומר רבי נחמן בדיוק ככה, מי שבא וצועק עליך להפסיק את העבירה, אם אתה תפסיק את העבירה ואתה תשנה את העבירות ואתה תשנה את הדרך, אומר רבי נחמן, אתה פחות תהיה בסיכון ותחיה. כמה יש כאלה היום? מעט, למה? כי לצערי לא מעריכים את מי שצועק. לא מעריכים את הרופאים האלה שחותכים. הרופא בבית חולים שחותך אותך, אתה מעריך אותו. אתה נותן לו שי, מתנה. אתה אפילו ספק אם לא נתת לו שוחד. אבל רופא, נפשות ונשמות לא מעריכים. ההפך, הוא רוצה לבוא לשיעור תורה ולשמוע, איזה צדיק אתה, איך השם אוהב אותך, קח מצווה אחת, תתמקד במצווה הזאת, איך השם אוהב אותך, אנחנו צדיקים, אתה כזה, אל תגיד שאתה כזה. לא, אתה עוזר? כן, אתה צדיק. שם, קו זכות, למד עליו קו זכות. קו זכות! קו זכות! בוא נראה שהבן שלך מקבל מכות רצח, תלמד קו זכות. בוא נראה שדקרו את הבן שלך קו זכות, בוא נראה אותך, יש שקרן. המציאו תורה חדשה בישראל, אומר רבי נחמן. תורה של מינות ואפיקורסות, שמביאה הרבה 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 כסף לאדם. הנוצרים התעשרו מהתורה הזאת. זה נקרא תורה החדשה, הברית החדשה. לכן אומר רבי נחמן, אומר דע לך אומר רבנו הקדוש, אומר הרב פה, יש אדם שאתה יודע שבזכותו אנשים משתנים וניצלים מרע ועושים טוב. אם יש אדם כזה שמזכה את הרבים שאתה מכיר, שעושה שינויים, הנקרא הוא לפי התורה מחולל ניסים. אם יש אדם כזה שבידוע שהוא רופא נפשות ורופא נשמות של יהודים ומשנה חיותם ומשנה מהותם, משנה דרכם, משנה עולם הזה ועולם הבא שלהם. הוא אומר, בידוע שביותר אתה צריך להילחם ולהחזיק בו. כי הוא הדבר היקר ביותר לקודשה בריחו, שאין יקר יותר לקדוש ברוך הוא ממנו, שעושה הוא נשמות ועליו כתוב את הנפש, אשר עשו בחרן. אומר, אם אתה תבחר בו, ואתה תתרוך בו, ואתה תביא אותו לשיעורים, אתה תראה שיהיה יותר טוב בבית שלך, לקהילה שלך, לבית כנסת שלך, לבית שלך, למשפחה שלך, כי עוד יש מצב שהוא ישנה אצלך משהו רע שקיים אצלך. איך משנים רע? לא שמדברים כמה אתה טוב, שקודם כל מדברים על הרע שאתה עושה. כי סור מרע, ואז עשה טוב.